שלום לכם וערב טוב, היה חם היום, נכון? אז חכו, מחר יהיה חם יותר, וביום ראשון יהיה חם אפילו יותר, עד כדי כך שתחילת שבוע הבא הטמפרטורות הן לגמרי באווירת קיץ. כל זה ישתנה ממש עם חופשת החנוכה של הילדים. אז בואו נתחיל קודם כל עם מה שצפוי לנו הלילה. זה הלילות קרירים, למרות שהימים חמים, לא מאוד חם בלילות. 11 עד 12 מעלות בערים לאורך מישור החוף, 15 עד 16, בצפון הנגב 10 מעלות, אילת 18 מעלות. הנה מה שצפוי לנו למחר, תראו את הטמפרטורות, לא יאמן שאנחנו בסוף נובמבר. 19 עד 21 מעלות בערים, 23 עד 24 לאורך מישור החוף, הרבה מאוד עננים גבוהים בשמיים. בצפון הנגב 27 מעלות, אילת 28 מעלות, והבטחתי לכם שיעשה חם אפילו יותר, נכון? אז תראו עד כמה, מחר 21 מעלות בערים, וביום ראשון כבר 25 מעלות בערים, זה אומר שלאורך מישור החוף, אנחנו ככה צמודים ל-30, בשפלה מעל 30 מעלות, זה יתחיל לרדת בהדרגה שני שלישי, וביום רביעי כבר שינוי של ממש בטמפרטורות, ירידה ניכרת שתתחיל כבר בין הלילה, בין שלישי לרביעי, ואולי איזה שהם טפטופים, אנחנו כמובן נמשיך ונעדכן. עד כאן, וערב טוב.